2 מטר ו2 סנטימטר. לוקח את הזריקה רפפורט, קולע אותה. יפה. ניקי רפפורט עם הנקודות הראשונות. כן, הוא הסקורר של ליצור נתניה. בן 17. מתואמת. רפפורט מסתמן פה בעיניי כשחקן המפתח של נתניה. ניקי רפפורט לעוד זריקה. קולע. הופה, הוציא פאול? הוציא ממנו עבירה! יואו, איזה עבירה זולה הזאת. כן. רפפורט. בפנים. ראית את הסטטיסטיקה על המסך, הוא תורם בכל האספקטים. גם נקודות, גם ריבאונד, גם אסיסטים. שחקן נהדר. רפפורט. הולך לאחד על אחד, רפפורט זורק לשלוש, קולע! ניקי רפפורט, 8 נקודות. הוא מצליח להרחיק ממנו את אקוניס. דיאס. שוב הולכים לרפפורט. הגיע לעזור רפפורט לשלוש, קולע! נקי לגמרי. שלושה שנייה שלו וכבר יש לו 11 נקודות. 2 מ-4 ל-3. כספי. רפפורט. שוב אצלו, הולך עד הסוף עם הקרש וסל, ניקי רפפורט. קופץ כמו ניקי פלי. הוא מראה לנו כמה הוא מגוון. הוא הולך יפה עם הכדור, הוא שומר על הכדור עם הגוף. מסתכל את החדירה הזו פה, תחת המגע, מצליח לסיים את זה יפה, שומר על השיווי משקל באוויר. סל גדול. 13 נקודות לרפפורט. לוקח את זה בסופו של דבר, כספי, עופר כספי. אין עבירה, יש את רפפורט. עכשיו כבר הייתה עבירה של וינוגרדוב. מה, עשו לו בדרך לדעתי 2-3 עבירות. שופטים נתנו לשחק ואני אוהב את זה, אבל בסוף מגיע מצב שרק עבירה עוצרת אותו והוא הולך לקו. וינוגרדוב עם עבירה שנייה. והוא רן ששון, המאמן של ליצור נתניה. הוא יכול להיות מאוד מבסוט ממה שהקבוצה שלו עושה. איזה סטטיסטיקה יפה יש לו לרפפורט. 14 נקודות, 4 אסיסטים ו6 ריבאונדים. זה מספרים יפים. והוא בכלל גדל בגבעתיים. לא תוכל לחזור לעניינים, וככה רפפורט נותן כדורסל גדול ביחד עם תורג'מן. נתניה חוגגת כאן באולם היובל. תורג'מן נותן כדור הצידה, ועם הקרש, איזה סל, רפפורט. רפפורט עם יד שמאל כל הדרך. אקוניס. רפפורט כבר עם 19 נקודות. 19 נקודות, 7 ריבאונדים, 4 אסיסטים. זורק 3, לא קולע. נוסיף לו עוד ריבאונד. 96 בני הרצליה, היו כבר קרובים לסגור את זה. כן, אבל רפפורט דואג שהם יישארו בפער יותר טוב. רפפורט עד עכשיו עם 13 נקודות, ואני רואה את ארקי